כמה שמסיבת הסיום הזאת תהיה מוצלחת, לעולם היא לא תהיה מושלמת. חסר לנו משהו כל כך גדול. בתוך כל שמחת הסיום הזאת נמצא בכל אחד מאיתנו גם כאב. ב-15 בינואר השנה נהרג גיל הרמתי, תלמיד כיתה י"ב 7 מכפר תבור, ילד מהשכבה שלנו, חבר שלנו, בתאונת דרכים למרגלות הגלבוע. גיל, אתמול נסענו לאנדרטה שהקימו החברים שלך במקום שנהרגת, ואיתי סיפר לנו איך זה קרה. שם, בגלבוע, בנוף של הפרדסים, ביופי הזה, שם נגמרו החיים שלך. מאז שנהרגת, ובמיוחד בזמן האחרון של החזרות, שבו כל השכבה ביחד, אנחנו מרגישים יותר ויותר צורך לבוא לקבר שלך ולאנדרטה. במהלך השנה התמודדנו כל יום, כל שעה וכל דקה עם המוות הנוראי הזה. גיל, אנחנו חושבים עליך כל הזמן. בבגרות בספורט מצאנו את עצמנו מדברים על זה שבטח אם היית כאן, היית שובר את השיא ומגיע ראשון. וכן, בכל רעש של אופנוע הלב שלנו מחסיר פעימה, וכל טרקטורון שחולף גורם לנו לצביטה בלב. אתה כל כך חסר לנו כאן בתוך כל העמולה והשמחה, ונראה כאילו כל רגע אתה עומד לפרוץ הנה ולהגיד לנו, הנה אני כאן. אבל אתה לא. אני לא חושבת שמישהו באמת קלט שאתה לא כאן, כי זה פשוט לא הגיוני שאתה מת. כל אחד בדרכו שלו יזכור אותך גיל, בכל מקום שאליו הוא יפנה וילך. סמר גימל! סמר גימל! סמר גימל! סמר גימל! סמר גימל! לא שמנו לב איך שהזמן נגמר, איך לא נהיה פה מחר. הזיכרון הראשון מגיע גם כן בסיור כיתה א', שהגעתם לכפר תבור. היה לכם, אתם זוכרים, כלב שחור, גדול כזה. אז סתם, בדרך כלל פתאום אני רואה את גיל, ולא הכרתי לפני זה. ואז הוא עושה לי, מה נשמע אליאל? אני עושה לו, מה, מי אתה וזה? אני מהשכבה שלך, מהכיתה שלך, כיתה א' וב', שתי קצוציקים היינו וזה. זה לי, בוא תראה מה יש לי, אני בא למוכר הבית, הוא מראה לי שם איזה כלב שחור כזה גדול, פי 2 גדול ממנו, הוא תמיד היה קטן, כאילו, אז בכלל חבל על הזמן. אני עושה לו, וואי, זה כיף לך וזה, גם אני רוצה כלב, הוא עושה לי, בוא נלך איתו סיבוב. אמרתי לו, סבבה. הוא בא, הביא שרשרת של איזה 20 מטר אולי, קשה ככה סביב הידיים שלו וזה, נלך. אני עושה לו, אבא שלך מרשה לך, הכלב יותר גדול ממך. אין בעיה, אני מסוגל להכל, אין בעיה, אני אשתלט. אז החלטנו שטוב, יאללה, בוא נצא איתו לטיול עם הכלב של גיל וזה, נכיר גם את הילד. ככה, אולי ככה גם נכניס לו לחברה יותר וזה, אולי אם הוא לא מכיר. התחלנו ללכת, פתאום הכלב שם ראה חתול בתוך הגן. והיינו בדיוק מול המרפאה, בדיוק תוך שנייה הכלב התחיל לרוץ, ובגיל כזה קטן היה משך, כאילו הוא ניסה להחזיק את הכלב, כלב גרר אותו, יש לו פצעים וזה, ובסוף אני שכחתי ככה את היד וזה כבר לא היה נעים. וגיל עם שכל שיש לו קפץ מעל הגדר, התחיל לרדוף אחרי הכלב בגן, תפס אותו פה ברצעה סביב הצוואר, תפס את הכלב, עוד פעם הכלב נער אותו, בום, בנת נהדה. היה שם קטע מה זה, עד שהחתום שברח, ואז הכלב כבר לא יכול לרדוף אחריו. אז גיל תפס אותו, חזר, אתה רואה שהשתלטתי עליו. תמיד שהוא היה מוכן לעזור, תמיד, לא משנה מה. זה מה שהכי אהבתי בו גם. תמיד הייתה לי איזה בעיה, נגיד, ביום הולדת שלי, הכל הוא עזר. כל מקום שהוא קרא לנו וזה, אז הוא תמיד הצליח לשכנע אותנו שכדאי לבוא. אפילו, לא יודע, אפילו אם היינו קראנו למיטה, לא יודע, בבוקר, יום שבת, מקים אותנו הכי מוקדם שאפשר, ובוא, ואין, הוא היה מצליח לשכנע אותך. בכל דרך שאפשר, היית משתכנע, ולא יודע, הוא היה כאילו יוזם המון. ואחד הדברים שאפיינו אותו בתור מספר סיפורים, שהוא היה מגיע, היינו אז בשכבת נעורים, והוא היה מגיע כל פעם עם האופנוע, עם משהו יכל, הוא היה מגיע עם ההורים. והוא היה מגיע, הוא מתחיל לספר לנו סיפורים על, לא יודע, כל מיני שטויות שהוא עשה, וכל מיני דברים, וגם המון דברים שעשינו ביחד, מרפאים חוויות. ממש, הוא יושבים לקרוא לחבר'ה הזה, 12-10 חבר'ה, יושבים סביבו ביום שישי ככה מסביב לתנור. היה מספר סיפורים, והיה צחוקים, והיה ממש, כאילו חיכו, איפה גיל, יאללה, צחוקים. זה באמת משהו שייחד אותו, זה שיש לו חברים מכל השכבות, מכל המקומות, פשוט היה עם כולם, כאילו זה היה קטע כאילו מדהים, אבל גיל יתאים את עצמו לכל אחד, נגיד אם אלו של עין חרוד,
כל זה שהוא גדל שם וזה, נגיד איתם, נגיד היה מטייל על הטרקטורונים, על האופנועים וזה, איתנו היה בא לשחק כדורגל, עם אלו היה נוסע על הוורטיגו, כאילו זה היה קטע מדהים אצלו. ואחרי שגיל נהרג, מה היה בכיתה? זה היה קשה, בהתחלה מאוד, לא למדנו תקופה מסוימת, תמיד הגיל, את השולחן של גיל אף אחד לא הזיז. הוא היה במקום שלו, כשהיינו עדיין בכיתה, אז תמיד היה את השולחן של גיל, ואף אחד לא הזיז אותו איפה שהוא ישב, הוא ישב תמיד מקדימה. ובכיתה זה היה, תמיד היה איזה חור כזה ואיזה מישהו איזה קול כזה שחסר בכיתה. הוא היה עובד בחופש הגדול, וגם בזמני הלימודים הוא היה מגיע, אפילו שלא תמיד ידעת. אחרי הלימודים הוא היה מגיע הנה גם. גיל הגיע אלינו למסגריה, וישר נהיה לאחד מצוות העובדים הבכירים במסגריה. מכיוון שיש לנו רק 2 עובדים, אז לא כל שכן, הוא היה אחד משני הבכירים. היה לנו פה הוואי במסגריה, הייתה ארוחת הבוקר המשותפת, שגיל היה אמון על עריכתה ועל שטיפת הכלים, ואת זה הוא לקח באחריות מלאה. הוא היה מכין ארוחת בוקר כהלכתו, כמו שאומרים. ושמחנו עליו בכל מה שהוא עשה, גם בעבודה, ביחסים בינינו. גיל היה חלק מאיתנו, ובזה ייחודו שהוא תכף התערה, ידע לתת ממיטבו. היה אחלה גבר גיל, אין מה לומר, אהבנו אותו. גיל היה שווה, ואני לא נתתי לו את הרגשה שהוא שווה, הוא היה שווה, זה מה שהוא היה. מה שנתתי לו הוא תכף קלה, תכף תפס. כל דבר בפעם ראשונה, לא היה צריך להסביר לו פעמיים, אפשר היה לסמוך עליו, הוא היה שווה. גיל נכנס למשפחה כמו חלק, כמו ילד, ממש כמו בן. הוא היה חלק מהמשפחה, חלק מאיתנו. כל מה שעשינו לאן שלא נסענו, גיל היה איתנו, חשבנו על גיל, גיל בא איתנו, היה חלק מאיתנו. הוא נכנס ללב, נכנס למשפחה, הפך להיות אחד מהמשפחה, גם חבר וגם בן וגם מדריך לקטנים האלה וגם מחנך. אצלנו בבית הוא היה שותף, גיל היה שותף להכל. לבניית סוכה, או להכין ימי הולדת, או סתם לקפוץ כשהוא יודע שאין אף אחד בבית והילדים לבד, להציץ ולראות מה קורה. או שכולם בבית, הוא היה נכנס ככה, פותח את הדלת, נכנס, נותן צעקה, דינה, מה קורה? אני תכף חוזר, הולך, חוזר אחרי יומיים. ילד שהוא היה גבר מהיום שהכרתי אותו. לקח אחריות, למד, עבד. לא יודע, לא היה לו רגע, אני חושב שהפנאי שלו היה בעבודה. אצלנו כל הזמן מדברים עליו. זה תמיד, אם זה אנחנו נוסעים, אם זה אנחנו חוזרים, אם זה סתם שדינה ואני יושבים ופתאום רואים איזה קטע בהמשך של הקטע זה גיל
כאילו, בתוך הקטע זה גיל. אפילו המוות שלו עשה קשרים ועשה כאילו, ועשה חום. אפילו כשהוא כבר איננו, אפילו שהוא כבר כאילו נפטר, הוא גרם לאיזה משהו, שיקרה משהו טוב. תמיד סביבו קרה משהו טוב. לי נראה כאילו גיל נולד על אופנוע. זוכר שהגעתם אליי איזה יום וגיל טס על איזה אופנוע של 50 סמ"ק, מה זה כמו טיל. אמרתי, ערן ואני היינו פה, אמרתי, תראה את הילד הזה, מה, הוא לא מגיע לפדלים בכלל, לא מגיע לידיעות, תראה איך הוא יושב על האופנוע. אז גיל, מה שאני חושב שגיל נולד על אופנוע. אופנוע נחמד הראשון, שאפשר לקרוא לו יותר מווספה. אז לקחתי אותו לטייל, בשדות מן הסתם. זה היה בדיוק כשעברתם לכפר תבור, אז אצלי התחילו אופנועים, ואז אצלו התחילו אופנועים. עברנו אותם ביחד, אני מקדימה ומאחורה, והם היינו מתחלפים במקומות. אחרי הצבא התחיל הנושא של האופנועים התחרותי, המקצועי. וכמובן שאני הייתי שם וגיל היה שם. ארגן את הכל, ובשבילו הרלי הראשון שיצאנו זה היה קרנבל, מימוש החלומות כנראה של שנינו. הוא עשה שם חגיגה שלא תאומן, פשוט הסתובב בין מאות האנשים עבר מבן אדם לבן אדם, הריח את מאות האופנועים שהיו שם ורצה להניע כל אחד מהם ולתפוס שיחה עם כל אחד, להדביק על עצמו את כל המדבקות. וחזר כולו מודבק באיזה עשרות מדבקות על הגוף שלו. וכמובן, אף אחד לא ראה שם ילד כזה קטן, כזה פעיל מסתובב, אז הוא הפך למוקד. גיל ואופנוע, שתי דברים שהם אחד. גיל היה נהג רוכב אופנוע מקצועי, ואני יכול להעיד. בהתחלה בתור ילד הוא היה קצת משתולל, אבל בשנתיים שלוש האחרונות לחייו הוא דאג להיות ממוגן.